קודם כל, דרבה גזוג מדף רלך זין, אבל ניש משיג זין. הרבה אמר צריכים לשמוח, אבל לא להשתגע. אז ככה, בא איזה תימני ללמד את י' ב' 3. דוד אריאס? אז יש לו... מה ההבדל? יש לו בת שרוצה להתחתן. אז היא אומרת לו, אבא, אגיד לך סוד, מחר אני לא עבוד. התחברתי עם שכנוזי, אמר לי, אל תתרגזי. הוא יקנה לי חסאית, רק לא יהיה רמאית. מתפחד וגם אודם נשיקה הוא דורש קודם. אם את לא דירה הוא שני חודורים וגם שני הדבורים. בעד אלחנה ולגדוס גורוחי יחרים אבוק. אם את לא באימא, בקש לו פרימוס, צריך לדבר רק ווסווס. ואם נלך לסינימה, ירוח ירגוז מעל בנת. אם את לא בלילה יושנים על המיטות, בלי כל נוע בלי שיקות. זה לא חיים, זה לא חלום, תמיד לא נחיה בשלום. אם את לא טוב, אבא, יש לי חבר עבודתו רק במעדר. אבא, אל נא תתעצב, כי כבר כואב לי הלב. בלילה יושנים על המיטות, בלי כל נוע בלי שיקות. זה לא חיים, זה לא חלום, תמיד לא נחיה בשלום. יאללה. דסמידניה. יאללה בית מוזיקה, יא שלושת אבסולוש, תא דבר השלושת פרוסקי, יא פנימאית, עוד שם חרשו. נימי אסתו דרוזה, נהיה אסתו רובלה. שתו נהייתו סתו תשת רובלה, נהייתו עדין דרוזה. דסמידניה, פקה. Я маленька, я девочка, я скола не хочу, я Ленина не видела, я его люблю. До свидания. Деребе гезуг меда фройлех зайн, аба ниш мши гезайн. Телевуне шанд, штерен блицен, де почте, де эр швицен. Эссен, трейнен, дафен, кейнен. Деребе из гефурен кен Ярушалайм, но сгебрех тапоценай. Ота зой, пиштагой. Каждый дрочит, как хочешь. А я дрочу, как я хочу. До свидания. Пока. Эх, они бы шахем. Дали окохчим ли пактер, магарина, мацахани. А то я слину бы каза, они одмят я хочу.